כל זמן שהאדם לא זוכה לאמונה בקביעות, מוכרח להיות עליות וירידות. והיות שיכול לבוא זמן שאהבה שביניהם תתקרר, לכן עכשיו, בתחילת עבודתו, הוא מקבל עליו עול מלכות שמיים, שיהיה בקריטת ברית. בין שהגוף יסכים להיות עובד השם, ובין שהגוף לא יסכים, הכל הוא מקבל על עצמו שלא יהיה שום שינוי, אלא שיאמר, אחת דיברתי ולא אשנה, אלא אני אלך למעלה מהדעת על סמך שקיבלתי על עצמי בעת קריטת ברית בתחילת העבודה. רבש א', מהו קריטת ברית בעבודה?